המוצר שלי שאני רוצה למכור זה צמיד ששמים לילדים כשהם בבריחה. כשהם נופלים לבריחה זה מצפצף בטלפון החכם של ההורים ומונע חלילה תאונה בתוך הבריכה. אנחנו כל צמיד כזה נמכור ב-80 דולר לצמיד. להערכתנו אנחנו נוכל להגיע תוך 4 שנים להכנסות של 80 מיליון דולר. כבר ניסינו את זה על 2,000 ילדים, כי אם לא יודעים להסביר את כל הרעיון והשוק ב-30 שניות, כנראה שהדברים לא מסודרים בראש. אם כן, לפי ה-OECD, מערכת החינוך הישראלית היא מהאשמים המרכזיים בפערי השכר. לטענת הארגון, מערכת החינוך מהווה סיכון לתעשיית ההייטק. ואומר, הארגון מדגיש, ללא השקעה במגזר הערבי ולימודי ליבה, אולי צריך להקדיש גם במה שקרה בשומרים בבחינות, גם כן זה יכול להיות בנושא הזה. ולכן צריך לשאול מה קרה. יש בישראל מחסור גדל והולך במורים מוכשרים, כיוון שהסוציאליסט היחידי על שולחננו, תומך במדינת פה זה דווקא לא עמדה סוציאליסטית, כאילו זאת הצגה מאוד מסוימת של דוח ה-OECD. ה-OECD אומר את מה שכולנו מרגישים ויודעים. הוא אומר, כלכלה ישראלית בריאה, ולציבור הישראלי יש כישרון אדיר, וזה אומר, אבל יש שני כיסים מהותיים, חרדים וערבים, ששם אומרת החינוך לא עוזרת להם להשתלב, ואנחנו נשלם על זה בעתיד. אבל מה, אבל שמערכת החינוך, אבל פה יש פה שאלות גם על דמוקרטיה, בכוונה שואל אותך. הרי סך הכל שהחרדים, לא, כן. א', רוב החרדים צריך לומר, כן לומדים לימודי ליבה, כי אחרת הבתי ספר שלהם לא מתוקצבים. אבל השאלה אם זה באמת, זו באמת הבעיה. הרי התקציב של משרד החינוך הישראלי הוא השני אחרי משרד הביטחון. כן, כשחלק גדול ממנו הולך לדיין למשכורות, יש פנסיות תקציביות, בכל זאת. חלק גדול, כן, חלק גדול הולך לשכר. נכון שיש כאן דברים, דרור, שאנחנו לא צריכים את ההשוואה הזו, ואנחנו יודעים לגבי שכר המורים, לגבי זה שרוב כוח האדם במערכת אבל הם לא מדברים על הציבור, הציבור של הילדים שלכם, מדברים על המורים של הציבור הערבי ועל מה אז אנחנו יודעים, אנחנו יודעים שאין שוויון בתקצוב. אני רק לא מבינה איך הם הגיעו לזה שמערכת החינוך... אין שוויון בתקצוב? במגזר הערבי מקבלים... אני לא יודע אם זה נכון. במגזר הערבי לא מקבלים מה שמקבלים במגזר היהודי, ובמגזר היהודי, בגלל שיש כל מיני דרכים לתקצב, גם דרך הרשות המקומית וגם דרך משרד החינוך, אז לא תקציב תל אביב, כי תקציב ירוחם או ירושלים או חולון זה שונה. למרות שצריך לומר... בכל יישוב פר תלמיד זה מתוקצב אחרת. נכון, אבל יש מהמענקים שדווקא המקומות שבהם יכולת תל אביב, אני מבטיח... אני רוצה לגבי איכות המורים, טוב, אחר כך, בואו שנספיק כולם לדבר. כן, שמעון. מה השאלה? השאלה היא מה אנחנו עושים, איך אנחנו מחזקים את החינוך במגזר הערבי והחרדי. האם אתה תצא לחנך? הרי אתה איש הייטק ותיק. קודם כל, יש לך את האותיות הכי גדולות בפלאפון. קודם כל, אני כבר העברתי חוגים ואני אשמח לבוא לבית ספר, מי שיזמין אותי, בהתנדבות. שימו לב. לבוא ולעשות שעה שעה. אתה אפילו לא שואל איזה חוג. זה דבר ראשון. איזה חוג? חוג ללימודי לשכה? יש לי מספיק תחומים. למשל. אין שום... היסטוריה, ארכיאולוגיה, קריפטו, מטבעות, אסטרולוגיה, לא חסר. זה אחד, מזרח תיכון, גיאוגרפיה, אין מזרחות. זה דבר אחד. דבר השני, כל הכבוד לבנט שמנסה לעודד מורים וכו' וכו', אבל כשאוכלוסיות לא רוצות לצאת מהמקום שהם נמצאים, יש לך בעיה. גם הערבים וגם החרדים, יש להם איזה אידיאה פיקס על הצורה שבה הם רוצים לחיות. וקשה מאוד לשנות את זה. ברור שאם הערבים והחרדים היו יוצאים מזה, התלג פה והפריחה הייתה מדהימה. ברור, והם כבר הולכים ויוצאים מזה. נכון, נכון, הם מתקדמים. צריך לומר גם כן, חלק מה... מה עם הנציגים שלהם, דרור? מה שעוד הדבר ה-OECD אומר, זה שמה שהציל את ישראל זה העלייה הרוסית. זה בוודאי. גמרנו את העדים, רצנו על העדים של העלייה הזאת. אגב, כי בכל העלייה הרוסית, כל מה שקרה, ההייטק, תעשיית ההייטק, חלק גדול ממנה, זה בני העלייה הרוסית כבר, העלייה השנייה, אבל צריך העלייה השנייה מבני... אבל הם עלייה סופר משמעותית, אין מה לעשות, הם היו חשובים. כן, דרור עידן, אנחנו נמצאים, קודם כל הייתי מורה הרבה שנים, ואני בכל שנה, ב-1 בספטמבר, אני מתגעגע ויש לי את החשק לעזוב את התקשורת ולחזור להיות מורה. נו, אז...